גן עדן? באמת אני כואב למות, זה אשכרה. כן, זה בסדר, אתה מנגול. לא, זה יפה, אתה מנגול. כן. אבל מה שאני בא לומר, מה התחלנו לומר? אמרנו שהבן אדם מפחד לאבד את ההיגיון, כי בעולם שלנו משוגע נחשב מי שלא חושב בצורה הגיונית, המקובלת. ובן אדם מפחד להטיל ספק על ההיגיון, כי הוא חושב שההיגיון שלו שומר עליו. עכשיו, מה קורה? הבן אדם אומר, אם אני יחשוב את ההיפוך, אולי יקרה לי דבר רע. אבל מה הוא, לא, מה הוא שוכח? שבכל מקרה אולי יקרה לך דבר רע. זה שאתה תחשוב ככה או ככה, בכל מקרה בסוף יכול לקרות לך דבר רע. עכשיו, השאלה היא, זה האם אתה תריב עם זה או לא תריב עם זה. זאת השאלת המפתח. בסופו של דבר, אם המציאות תרצה, אתה יכול להשתגע בצ'אט, ככה, בשנייה, אתה נכנס ללחץ, מתחרפן ועושה מה שאתה, מה שאתה לא תכנת לעשות, זה לא מסובך כל כך. עכשיו, השאלה היא זה מה יקרה איתך, כשזה יקרה איתך. האם אתה תלחם בזה, או תקבל את זה. אז אם אתה כל כולך נאחז, ולא מצליח למצוא מה טוב בהיפוך, אז אתה בבעיה. עכשיו, האחד, עכשיו אני מספר לך, האחדות מגיעה רק אחרי שלא הצלחת ליהנות אפילו מהרע. תבין אותי? בתת מודע, תקשיבו, בן אדם שדדו אותו, אוקיי? מה קורה? הוא סובל. עכשיו תקשיבו טוב, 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 טוב. בן אדם שדדו אותו, הוא סובל. עכשיו לכאורה, אם הוא סובל, איך התודעה שלו מצליחה לשאת את הכאב ולהמשיך להיות קיימת? הוא היה צריך בשנייה להגיע לאחדות. שדדו אותי, כל כך רע לי, נעלמתי. מה הסברתי אלף פעמים? למה בן אדם ממשיך להיות קיים? כי הוא מצליח להפיק הנאה, כי הוא רוצה להיות קיים. כי הוא מצליח להפיק הנאה מזה ששדדו אותו. בתת מודע שלך, יש לך כבר את כל התשובות למה טוב שישדדו אותי. וכששדדים אותך, אז במודע שלך את לא רוצה שישדדו אותך, אבל בתת מודע שלך את כן רוצה את זה, כי אם לא היית רוצה את זה בכלל, לא היית יודעת ששדדו אותך. אתה מבין את הרצון? אם לא היית רוצה בכלל את הסיטואציה, אז או שלא היית חושב עליה, או שאם היית חושב עליה, היית נעלם. עכשיו, ולמה אתה כן מצליח לדעת ששדדו אותך ולסבול מזה? כי בתוכך אתה חושב שזה טוב בכלל ששדדו אותך. והאחדות, מתי אתה מגיע אליה? כשאתה כבר לא מצליח להפיק הנאה מהרע. שאתה אומר, אני, כאילו, אתה מבין את ההיגיון הטוב בזה, וגם מזה אתה כבר לא יכול ליהנות. כאילו, אתה קודם כל לא רוצה ששדדו אותך, ועכשיו אתה גם, ואחר כך שודדים אותך, ושודדים אותך, ואתה נהנה מזה ששודדים אותך, וכשתפסיק ליהנות מזה ששודדים אותך, אז לא תהיה כאן בכלל. זאת אומרת, האחדות מגיעה רק אחרי שאתה לא נהנה לא פה ולא פה. שאתה לא רוצה לא את זה ולא את זה. אבל אם עוד לא הבנת למה אתה נהנה, אז אתה עוד לא יכול להגיע למצב של מציל את ההנאה שלי מזה. אתה מבין את הכוונה? אם יש לך הנאה נסתרת, ואת עוד לא יודע מה היא, אז אתה לא ממצא אותה מהר, כי אתה עוד לא יודע מה היא. אבל קודם כל תבין למה אתה נהנה מזה, ואחרי, ואז תחליט האם אני באמת רוצה ליהנות מזה, ואם לא תרצה ליהנות מזה, תיעלם. אתה מבין את הכוונה? כאילו, אתה חייב לגלות כל פעם שרע לבן אדם, למה אני נהנה מזה? למה אני נהנה מזה? איפה טוב לי בזה? ואז, אם תגלה מה טוב לך בזה, או שפשוט תהנה מזה, או שתגיד, לא רוצה את הטוב הזה, ואם באמת לא תרצה את זה, באמת לא תוכל... ואם אתה, אומר, אני לא רוצה את ההנאה הזאת, אתה ממשיך להיות קיים, סימן שיש לך עוד הנאה מזה. יש לבן אדם הנאה כלשהי מכל סבל שלו, מכל סבל. הסבל מסב לך הנאה, מכל טיפה סבל יש לך איזה הנאה. ואתה חייב למצוא את ההנאה הזאת, ואו ליהנות ממנה, או להשתחרר ממנה. או שתהנה ממנה ואז אתה לא סובל, או שתשתחרר ממנה וגם אז לא תסבול. כי אם לא תהנה... תבדוק, אני רוצה את זה. רק תשאל לך, אני רוצה את זה. אם כן, אין בעיה. אם לא, אם באמת לא תרצה את הסבל בכלל, לא תסבול. 100%. אז כל עוד שאני רוצה, אפילו בקצת יותר מהזה, אז תמיד יש להיות במציאות שלי. אם זה יעבור את המקום שזה, אני לא רוצה את זה אפילו באחוז אחד. לא רוצה את זה, לא יהיה. זה כבר 100%. אבל איפה הבעיה שבן אדם אומר, לא, אבל מה זאת אומרת? אני לא רוצה את הסבל שלי. תבדוק, שב, תחקור עם עצמך. ואתה תגלה שיש לך כל הסיבות למה אתה... אנשים נמצאים באובססיות, והם רוצים את האובססיות, והם רוצים את המריבות, והם רוצים את הצנעה, והם רוצים את הכאב. לא משנה למה, הם רוצים אותו. לא משנה למה רוצים אותו. עכשיו, תגלה למה אתה רוצה אותו, ובוא שתגיד את האמת שאתה רוצה אותו ותהנה ממנו,
או שתגיד את האמת, לא רוצה אותו, ואם באמת לא תרצה אותו, לא תסבול ממנו, כי לא תרצה אותו, לא ילך אותו, כי התודעה לא תוכל להכיל אותו. זה לא מיסטי. פשוט התודעה, אם באמת לא תרצה אותו, היא תחווה את שיא השנאה כלפיו, ואז הוא לא תוכל להיות קיים את הבעיה. זה היחס שלנו לשנאה. שאנחנו לא יכולים לחוות. זאת אומרת, אם אנחנו שמים משהו, זה רק תהיה קיומו. מה? כן, אם זה מוחלט, אז אתה... זה אחד מהם. כן, עכשיו בוא נדבר על כאב פיזי. בסדר? זה כמו שהיו במגה מיינד, שבעצם הוא גילה שהוא אוהב את הרע מעצם הקיום שלו, שאז הוא היה לו מה לדעות, מה... בוא נדבר על כאב פיזי. הבן אדם מקוונן להתנגד לכאב פיזי. למה הוא מקוונן? שאלה אחרת. פה הוא מקוונן להתנגד לכאב פיזי. אבל בעיקרון, הבן אדם גם היה יכול להיות מקוונן לרצות כאב פיזי. זה עדיין לא דבר לא הגיוני. יש אנשים כאלה שאינים. לא, אבל בוא נגיד שהוא רוצה כאב פיזי הכי חזק. אתה יודע מה יש? מה יש בקצה של הכאב פיזי הכי חזק? למה בן אדם לא רוצה כאב? בוא נדבר על זה. למה בן אדם לא רוצה כאב פיזי? הדבר שבן אדם הכי מפחד ממנו זה כאב פיזי. אז יש בו, הוא יוצא להעלם. בוא נדבר. תקשיבו, תקשיבו טוב טוב. למה בן אדם לא רוצה... הדבר שבן אדם יותר מכל הוא לא רוצה אותו זה כאב פיזי. הכי לא רוצה. מה זה כאב פיזי? כאב בגוף. מה זה כאב בגוף? כאב בדבר שאני הכי רוצה אותו. גוף זה הדבר שאתה מזדהה איתו. בסדר? טוב. אתה יותר מכל לא רוצה כאב פיזי, פירושו אתה יותר מכל לא רוצה כאב בדבר שאתה הכי מזדהה איתו. עכשיו, למה אתה לא רוצה כאב פיזי? כי מה זה מייצג כאב פיזי? דבר שאני ממש לא רוצה אותו. זאת אומרת, אני מפחד לסבול מכאב פיזי, פירושו אני מפחד מכך שהמציאות תהיה נגד הרצוני באופן מוחלט. אוקיי? עכשיו, ולמה אתה כל כך לא רוצה שהמציאות תהיה נגד רצונך? כי אתה אומר, אני לא רוצה להרגיש רע. ולמה אתה לא רוצה להרגיש רע? כי אתה אומר, אני מפחד שאם אני ארגיש רע, אני לא אוכל לשאת את זה. ומה אכפת לך אם לא תישא את זה? אבל אז אני אשתגע. ומה הבעיה בזה? מה? אבל אם, מה? אוקיי, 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 אוקיי. אבל אם היית חושבת בהיגיון, היית מבינה מה... אוקיי, לא יודע. אז אנחנו צריכים לשאול, האם זה טוב שאני אעלם או לא טוב? אם את שואלת את זה, את רואה, וואלה, יש גם דבר טוב בזה אפילו. יש אפילו דבר טוב במה שיש בקצה של הרע. למה אתה לא רוצה כאב? אוקיי, זה כאב, כואב, אז מה קרה? זה כואב לך? לא, אבל לא רוצה, זה לא רוצה זמן. לא, אבל זה פוגע לי בזה. זה גורם לי לשנות המציאות. זה גורם לי לא לרצות להיות קיים. זה מה הבעיה? אז לא, תהיה קיים. זה מפריע להנאה, זה מפריע להרגשה הרבה. ומה הבעיה בזה? אז לא, תעני, נכון, את יודעת מה טוב בכאב שהוא מפריע לך ליהנות. מה טוב בזה שזה מפריע? למה זה רע למפריע לך ליהנות? זה מפריע לך ליהנות? זה מה שטוב בו, את יודעת מה טוב בכאב, מה רע בכאבים? את תקשיבי, את תגידי מה רע, אני אגיד מה טוב, בסדר? מה זה? מה רע בכאבים? אני אגיד לך מה טוב בכאבים? שזה מפריע לך ליהנות. יפה. עכשיו תסבירי לי מה רע בזה שזה מפריע לך ליהנות. זה גורם חוסר מנוחה. זה מה שטוב, שזה גורם לך לחוסר מנוחה. למה זה טוב להרגיש חוסר מנוחה? כן, זה טוב מאוד. כי ככה את לא נאחזת בדברים. זה מזכיר לך שאת צריכה לא להאחז. המנוחה שלך היא הבלגן של הצד השני. את לא מבינה שכשאת נחה, בחיים שלך הכל הלמי מנוחות, את בעצם בלחץ אטומי שאולי משהו ישתנה לך. אז מזעזעים אותך כדי להגיד לך, תירגעי, תירגעי. את לא במנוחה. הכל טוב גם אם יהיה לך הפוך. ואת אדם אומר, או, עכשיו הכל מסודר. עכשיו הכל מסודר, אתה יודע, עכשיו הוא אומר, כמה אני רגוע. הוא הולכי לחוץ בעולם שלא ישנו לו משהו. הוא אומר, תקשיב, עכשיו זה מסודר, אל תיגע. אז אתה לא רגוע, אז אתה אומר, עכשיו עד שהצלחתי להירגע, אתה מלחיץ אותי. אז לא הרגעת. אז החיים מנענים אותו, אומרים לו, הופ, הופ, אתה לא רגוע, תקשיב, אתה לחוץ, אתה רוצה להיות רגוע? רגוע זה אומר שגם אם פה לך תקרא לראש אתה רגוע, זה נקרא רגוע. זה רגוע, אתה אומר, עכשיו אתה רגוע. אז, אבל אם אפילו לך אתה תקרא לראש, אז בסוף לא תהיה קיים, אז כבר לא יהיה מי שיהנה מזה שתהיה רגוע. לכן מזעזים אותך קצת. יש את הצמצום. אם אין לך יותר מדי רע, לא תוכל ליהנות מזה שזה רע. תני סיכום. הסכר ההפוך. ואיך הופכים אותו? כן, מה המסר? המסר הוא שיש שכל ואין שכל.
בשכל יש בעצם את ה... זה כל דבר שהוא מובן יוני, שאפשר לחשוב בהיגיון. ואין שכל זה, זה הפכים, שזה נושא מסוים, אפשר לחשוב עליו שהוא טוב מאוד. שהוא טוב מאוד ושהוא רע מאוד, באותה מידה. זה אין שכל. הדבר והיפוכו בו זמנית. בו זמנית. כשאתה חושב את הדבר, זה חושב דיפוך שלו בו זמנית. עכשיו, בכדי שבן אדם יגיע לאם שכל, שזאת האחדות, הוא אמור לחשוב בשכל עצמו, לדוגמה, אם מדברים על כסף, אז או על בריאות, לא משנה כל דבר. אז בריאות זה טוב מאוד וחשוב מאוד שיש לי את הבריאות, שאני בריא, וזה גם טוב מאוד ו... חשוב מאוד. וחשוב מאוד, ואני רוצה את זה לא להיות בריא. לא שלא אכפת לי, שאני רוצה להיות חולה. כן, אני רוצה להיות חולה. אותו דבר, כפוך. כמו שאני רוצה להיות בריא, אני רוצה להיות חולה. יש בזה, אני לא יודע כמה כמו, אבל באופן הכי פשוט, אתה רוצה להיות בשביל להיות בריא, אתה חייב להיות קצת חולה. אם אתה לא תהיה חולה, אז לא יהיה בריא, לא יהיה שום דבר. לא, אתה מעדיף, אני רוצה שאתה מעדיף להיות במצב של חולה, ומאשר להיות במצב של חולה. אה, לקחת את זה עוד יותר. זה טוב, כמה שאתה אוהב להיות בריא, אתה אוהב להיות חולה, כמה שאתה אוהב להיות אם, אתה אוהב להיות חולה. זה החלק ה... יש ורק תעשה השוואה בין היש להם. כמה שאני אוהב להיות סבן, אוהב להיות רעב. אתה לוקח את הסיבות שאתה כן רוצה. אבל איך אתה הופך אותם? אז נעבור אותם, זה הרבה. רגע, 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 שנייה, רק יש. מה זה נותן לנו? קודם כל, אם הצלחת להפריד... אם הצלחת להפוך את זה, אתה נמצא תמיד באין שכל, באחדות. ושם אתה יכול כבר לבחור מינונים שונים. עכשיו אני רוצה כן פחות כסף, יותר כסף, אבל... ולפי מה אתה בוחר? זה מה שהייתי שאלה, אחר כך אתה רוצה לשאול? לא. תמיד שואלה, אני אגיע למיצה. אה, תדמה. אתה בוחר לפי מה שאתה רוצה. באותו סיבה שיש פה שולחן. מי בסוף החליט מה תבחר, או מי שהחליט שיהיה פה שולחן ולא כיסא. זו תשובה. לא, כי בסוף, ואם אני אבין שזה טוב לחיות וטוב למות, איך בסוף אני החליטים לאכול? תשובה לפי מה שאתה מחליט עד היום. איך אתה מחליט עד היום? אתה תבדוק בסוף אתה... אתה בוחר מה שאתה רוצה באותו רגע. ואיך תחליט, ואיך אני אחליט מה אני רוצה? מה שקורה, קורה, אתה זורם. השאלה מעניינת, כשתגיע את זה. אוקיי. רגע, אבל יש עוד פריבילגיה, שגם כשאתה בשכל... שגם כשאתה בנפרדות ובשכל, אז הפריבילגיה שגם כשאתה חולה, אז אתה לא זורם, אתה יכול ליהנות מזה. כן, בלי לברוח להם שכל. בלי לברוח, אתה בא לפרדות, אתה סובל מהמחלה, ואתה עדיין נהנה מזה, כי אתה מבין שאתה רוצה את זה. אתה לא רוצה את זה מצד האחדות. מצד השכל אתה רוצה את זה. אתה אומר, איזה כיף שאני חולה. לדוגמה. עכשיו, אתם מבינים את ההיגיון? זה לא שאתה אומר לא אכפת לי. זה לא שאתה אומר הכל כרצוני. לא, לא, אני לא הכל כרצוני, ואני אומר, תודה רבה שבדיוק אלוהים עכשיו זה ידיע לי מחלה. אתה יודע, כאילו, אתה ממש, יש לך השכל הכפוך. אותו דבר, בדיוק הפוך. אוקיי. זה מביא את ה...